המגרש לעבדות הכדור. קווינסי לואיס מעביר אותו לניקולה וויצ'יץ'. שוב קווינסי לואיס. הנה יש לך עוד פוסטה. בוא נראה, לואיס חופר, הולך אל הסל ועושה את הנקודות. כנראה שברייסי שומר את העבירות שלו. לוקח את האווארד אל הסל, זה קצר, ג'רום לא מגיע, שלף עם כדור חוזר, ועכשיו זה נכנס, כל כך קשה. אני לא יודע למה נראה לי שכל פעם שגורי מקבל את הכדור עם הגב לסל, פועל ירושלים בהרכב לא טוב על המגרש. גורדון, מי יעשה סל בהרכב הזה? רק ברייסי אולי, אולי בראון, עושה את הכניסה שלו ואת הנקודות, פעם שלישית כבר הערב. אבל יותם צריך לדעת שכשחקן בא מבחוץ לתוך הצבע, הוא עשה... אותו לבורשטיין, כדור טוב של וויצ'יץ' לטל, נסיום את האירוע. מוכיח את היכולות של ספה אל הסל, שום דבר לא יוצא מזה, כדור חוזר מתחת לסל, ניקולה וויצ'יץ'. 10 נקודות למכבי תל אביב. ננסה לגמור את זה לבד, וויצ'יץ' חטף שם גג מהאווארד, ירושלים רצה קדימה, שלושה מול שניים, מה עושה מזרחי, מאבד את זה לטפירו, ברייסי מתמקם מצוין, ומניח את זה. אנחנו... אני הולך פנימה, איזו כניסה יפה של מרקוס גורי. חביבי, מרקוס גורי, פנים לסל, לא האווארד ולא יותר טובים ממנו, לא יכולים לשמור אותו. כשהכדור הגיע... רון חמש. ראון איתו. מעביר אותו עכשיו לאודריך, משחרר את זה על טפירו שלא מגיע לכדור החוזר, אודריך דווקא כן, טפירו שם חולם וגור יכול להניח את זה כמו שצריך. ירושלים עכשיו עם כדור חוזר, ראון רץ קדימה, טפירו ממתין מצד אחד, ג'רום מתחת לסל, הנה עושה נקודות, שחקן הבוסמן של ירושלים. הירידה של מכבי תל אביב אחרי זריקה מבחוץ לא טוב. אודריך מעביר אותו לבויצ'יץ', כדור נהדר של בויצ'יץ' לשלף. אופי של כדור שם של בויצ'יץ' ושלף. בורשטיין כן, מכבי עם שעון חדש. בויצ'יץ', בורשטיין, עושה את הכניסה על האווארד ואת הנקודות, טל בורשטיין. שוב שבע למכבי תל אביב. אתה יודע מה זה אומר? ששישה כדורים הפועל ירושלים איבדו, זה אנפורס טרנובר, זה כדורי דיבודי אחרון. לא מתפקד כמו שצריך. האווארד. ואת הכניסה, את הנקודות וגם עבירה. תקשיבו, לבחור הזה צריך לבוא הרבה קודם. לא יודע למה. איפה טל? טל בא עם הציפורניים, לא עם הידיים, לא עם הרגליים. לבחור הזה צריך לבוא לעשות טראפ לפני שהוא מתחיל ללכת והוא הולך רוב הפעמים שמאלה. וויצ'יץ' זו עבירה שנייה. יש דקות אחרונות של המשחק הזה, רק שלוש למכבי תל אביב. עוד פעם דרך לבראון, צריך לעזור לו. עם דרך שרף, אודריך לא עוזר לו, אודריך לא עוזר, הוא מקבל שרף שתי נקודות וגם עבירה. דרך שרף עבירה רביעית. ירושלים בדקות האלה ללא מאיר טפירו על המגרש. טל בורשטיין, לגורי, אודריך. מכבי חייבת סל דחוף עכשיו, דחוף זה אומר וויצ'יץ', הקלף הבטוח של בלאט. אודריך, חמש שניות לזרום, וויצ'יץ', ארבע, עושה את הסיבוב ואת הנקודות. פאול חשוב של וויצ'יץ'. האווארד שומר פאולים למשחק הבא. וויצ'יץ' ובורשטיין. יש לו עבירה אחת והוא לא שולח את וויצ'יץ'. לזרום, בראון עכשיו ייקח את בורשטיין, מאבד את הכדור, זריקה שלו עם הבאזר, זה נכנס, אני לא מאמין, אני לא מאמין שהכדור הזה נכנס. עוד פעם הסיפור של בורקו רדוביץ'. מאיפה הכדור הזה הגיע תקביר? מה זה, מאיפה שהכדור של בורקו רדוביץ'? מאיפה שהכדור של בורקו רדוביץ'? אין לנו כאן את השעון. זו השנייה האחרונה. עושה את הכניסה שלו שם על ג'רום. והנקודות. שוב מחטיא, אבל ריבאונד התקפה. שזה המפתח של מכבי היום. כבר הם עשו 18 נקודות מריבאונד התקפה. שוויון 72, 53 שניות אחרונות. אתמול הגיעה מכבי תל אביב להערכה במשחק במסגרת הליגה האדריאטית.
עכשיו ג'רלד בראון, כל הכדורים הולכים אליו, שש שניות לזרוק, וכולם חוסמים לו. עכשיו הכדור ילך לברייסי, לא רואה את השעון, עבירה של בום שלג שנייה, ראשון ההתקפה מצילה את ההתקפה הזו לירושלים. הוא צריך ללכת בלי דלת ובלי אחורית, צריך ללכת בבוצ'יץ' ומשחק של שלוש נקודות, אין ברירה. 39 שטויות. זריקה למרות פעולות העבוד ותנועה יתרה לבזבז את הזמן של ההתקפה. 39 שניות, זה מה שנותר לסיום הדרמה הזו כאן במהלכה. פרייסי מדייק, משחיל גם את השנייה. היתרון הוא 2 עכשיו לירושלים. מי לוקח אחריות במכבי תל אביב? אודריך. למכבי יש את בולצ'יץ' על המגרש. אודריך נעצר שם בעבירה. הוא על הקו, שתי קבוצות. כדור ראשון הולך טוב. בצד של גורי יש שני גארדים שאני לא בטוח שהם יכולים לסגור אותו ברימון התקפה, אבל לא צריך. כדור שני לאודריך הולך טוב, אנחנו בשוויון 74. למכבי תל אביב יהיה עוד כדור אחד אחרי ההתקפה הזו של ירושלים. שאלה לכמה זמן ואיזה מומנטום יהיה. ראון מוריד את השעון, אחרי של 4 שניות בין שני השעונים. כל הקהל על הרגליים, בורשטיין שומר על בראון, הוא כנראה האיש שיקח את הזריקה, הוא האיש החם בירושלים. בראון עושה את החדירה על בורשטיין, אין לו נקודות, אבל יש עבירה של טל. השעון נעצר על 10 שניות ו-4 עשיריות, הוא מבקש פסק זמן. בשוויון 74. מה אתה אומר על דרך לשלושה? דרך שרף מס הערב ב-3, שרף הערב לא זרק אפילו ל-3. לא זרק מסעדה בכלל הערב. אבל יש לו 4 עבירות. אתה היית הולך על שרף ב-3? לא, אבל האופציה פחות טובה, אין מה לעשות. כדור שני הולך פנימה. בוא נראה את מכבי תל אביב ל-10 שניות ו-4 עבירות. בושי צריך להכניס את הכדור. זה הולך לבורשטיין. בורשטיין עכשיו עם ראון, 8 שניות, 7 שניות, בורשטיין ינסה לעשות החדירה פנימה, זריקה החוצה, שרף לשתי נקודות, הכדור בחוץ, בוישיץ' מתחת לסל, מכבי מפסידה את המשחק, לא יאומן, מכבי שוב מפסידה, ניצחון ענק לירושלים במלחה, לא יאומן, איזה סיום, בוישיץ' מתחת לסל, לא מצליח לעשות שתי נקודות, שיגררו כאן הערכה. מה קורה למכבי תל אביב בדקות האחרונות? זה פשוט לא יאמן, פיני. זריקה של שם, יש ריבאונד של בויצ'יץ' מתחת לסל.